במגדל, מעלה את הכדור למסגרת, איזה שער! הללויה דרבי! שער של יניב קטן! רביבו! ערוץ הספורט, מועדון העל של כל אוהד ספורט ישראלי כבר יותר מ-20 שנה. עם מיטב הליגות, אירועי הספורט והשידורים הישירים, ועם האנשים שהופכים כל משטר ספורט לשואו מנצח. גול! ערוץ הספורט הוא גוף התקשורת היחיד בארץ המשדר 6 ערוצים סביב השעון. 2 מהם באיכות HD. ועבור כל אלה שלא מסוגלים להפסיד, זה לא אני, זה אפליקציה. הערוץ מפעיל עולם ניו מדיה עשיר וחדשני, עם אתר אינטרנט מנצח ואפליקציות סלולריות מובילות. כל אלה משתלבים יחד לחוויית ספורט טוטלי, המאפשרת ליותר מ-300,000 מנויים להיות מחוברים בכל רגע לערוץ הספורט. במרוצת השנים יצר הערוץ תמהיל ייחודי של מקצוענות ופאן, שהפך לחלק בלתי נפרד מחייו של כל אוהד ספורט ישראלי. ליגת האלופות, מכבי תל אביב ביורוליג, הליגה הספרדית, NBA, ליגת לוטו בכדורסל, ומגוון ענפי ספורט המושכים מדי יום קהל צופים נאמן. הפקות המקור של ערוץ הספורט הן קלט אמיתי. ערב טוב לכם. חדשות הספורט, כל מה שחם בעולם הספורט, עם אלי ילדיס ומירי נבו. סגי, סוג של גול עצמי של לוזון? יציע העיתונות החצופה, עם רסקין, קופמן, אוחנה וברקוביץ', הרכש החדש והבועט. רגע, כבר כל הזמן תדבר עם התוכנית שלך. פחדדים כולם. חמישיות, עם אופר שלח, צביקה שרף וסימי ריגר. הפאנל שמסתער על כל ריבאונד. חברים, מה זה הקשקוש הזה? כדורסל זה משחק פשוט. שער השבת. התוכנית היחידה שמביאה את תקצירי כל משחקי המחזור בליגת העל בכדורגל. פתח תקווה, מנצח. והתוכנית שמטריפה את חובבי הספורט, וגם את מי שלא. כמו בשלילה! מוטרף! קובע! עם שוקו, ברלד, אסי, יצפן, ואורחים מכובדים נוספים. מאיר איינשטיין, שישקו אותו בבוקר. בוא נראה. שם! התוכנית הזאת גם זוכה לבובה של רייטינג. יש עוד דברים יותר חשובים! מה זה חשוב? ערוץ הספורט מאפשר לכם להגיע לקהל היעד שלכם במקום הנכון, בזמן הנכון ועם אחוזי צפייה גבוהים במיוחד. ערוץ הספורט, המקום לאנשים שחיים, אוהבים, נושמים, מתרגשים, מתלהבים. לא יכולים בלי ספורט. ערוץ הספורט, חוויית הספורט מושלמת.